סקר, התאחדות הסטודנטים ערכה סקר. לפיו 59% מהסטודנטים השקלו ירידה מהארץ. למה? הסיבות למחשבה, הסיבות למחשבות העזיבה הן בין יוקר המחיה והתפתחות מקצועית. אגב, הסיבה המרכזית, בניגוד למה שכתוב לכם בדף, היא דווקא התפתחות מקצועית, כי ברור שאם אתה לומד תואר במדעי זואולוגיה או המזרח התיכון בישראל, ברור שבפרינסטון, בייל, אוקספורד וקמברידג' מחכים לסטודנטים הישראלים. אבל למה אני חושב שהסקר הזה הוא קשור בעובדה התאחדות הסטודנטים עושה עכשיו קמפיין לעודד מעורבות פוליטית. וכשאני רואה את רם שפע, יושב ראש התאחדות הסטודנטים הארצית, כי אני יודע שהם עושים כזה סקר, כי הם פנו אליי כמה פעמים כדי להתראיין. הוא אומר, מסקנות המחקר צריכות להדליק נורה אדומה בקרב מקבלי ההחלטות. נותן לי תחושה, את באמת חושבת ש 60% מהסטודנטים ישקלו לעזוב את הארץ? זה נורא עצוב, זה מסוג האייטמים שגורמים לי להרגיש שאנחנו לא חיים באותה מדינה, שנייה, ושאני כנראה מטומטמת. זה ממש קשה לי עם הסקרים. למה מטומטמת? כי כל פעם שאני מדברת איתכם, איתך ואיתך, אתם אומרים לי כמה נפלא במדינה. אתם אומרים לי כמה נהדר, וכמה טוב לכם, וכמה מצב כלכלי נהדר, ומלא שפע, ואני לא רואה את זה ככה בכלל. אני מדברת עם אנשים צעירים, מישהי שרוצה ללמוד עבודה סוציאלית, הבייביסיטר שלנו, היא חושבת להרוויח 4,000 שקל בחודש, וללכת אחר כך לפיצוצייה, ולשלם למכולת, ולשלם סכומים מטורפים. איפה מרוויחה? אין, עובד סוציאלית מרוויחה 4,000 שקל? אני סוע לברלין, עכשיו יש כזה דור שלם. ומה היא תעשה בברלין? מה היא תעשה? מה היא תנו לה בברלין? תרוויח יותר ותשלם פחות. בתור מה היא תרוויח יותר? תרוויח יותר ותשלם פחות. בתור מה היא תרוויח יותר? תרוויח יותר ותשלם פחות. אני לא חושב שהם מרוויחים. זה מה שקורה שם. את יודעת למה אנחנו משלמים הרבה? אז למה הם לא עוזבים? כי יש. אצלכם מרוויחים כל כך הרבה הלכה על מקצוע החיות? אני אסביר לך, אפשר לחתוך את יוקר המחיה. החיות מרוויחות יותר? נגיד, היה אפשר לעשות רפורמה בנמלים, ואז הוועדים לא היו קובעים כמה עליה להכניס את הקונטיינר לארץ. איתמר, זה מהמצבים? ובמכון התקנים היה אפשר לפרק אותו, במקום שמדינת ישראל תהיה היחידה שיש לה תקנים לכמה קשה המוצץ וכמה קשה הבקבוק. מה זה קשור לנושא של יוקר המחיה? זה יוקר המחיה. אבל זה לא, אבל אני לא חושב שזה יוקר המחיה. אני חושב על זה אחרת. הצעירים איפה שאתם גרים מאושרים? אני חושב שצעירים יש להם נטייה להתבחין ותמיד להתבחין. המדינה הזאת היא הנס הכי גדול שקרה לעם היהודי, כן. אני? כן. אני דווקא רואה את זה אחרת. אני רואה את בשלב הזה בחיים שלך, שאתה סטודנט, זה השלב האוניברסלי של החיים שלך. העולם פתוח בפניך, אתה בתחילת החיים, הדרך להצלחה נפרסת לאורך, ואתה רואה את עצמך בשלב הזה של החיים, אתה רואה אצלך כאדם, כאזרח עולם, כמי שיכול להצליח בכל מקום, וזה דבר טוב. ולאט לאט האופטימיות הזאת הולכת לצערנו ונשחקת. או שאתה מבין את זה. ובסוף אנחנו רואים ש... נכון, נכון. לא, סליחה, אחרי מלחמת יום, רוב ההגירה, המספרים הכי גבוהים של ירידה במדינת ישראל היו אחרי מלחמת יום כיפור. אז אני יכול להבין סטודנטים שאחרי מלחמת יום כיפור היו מיואשים. להגיד היום שהמצב פה... בגלל זה אני לא אומר ייאוש, להפך, אני אומר... 40, את יודעת מה אחוז הסימן? דרור. דיברנו על זה רק היום. נכון, כי 40% אבטלה לצעירים בספרד. מי שיש זהות יהודית, כיף מאוד. אני מקנה, במי שיש לו תחושת זהות יהודית. אבל השבט שאין לו תחושת זהות יהודית, לא רואה הרבה סיבות. אבל מי יקבל אותו? מה אני אקבל אותו? אנשים מרוויחים, יש לי חברה שגרה בחו"ל. יכול להיות. אתם מדברים על המסקנות, אתם מדברים על המסקנות, כאילו מדובר בתורה מסיני. טוב. חברים נכבדים, אני כופר בסקר הזה, מאז שנכנסתי לעיתון והתחלתי להתעסק בסקרים, מדובר במדע מאוד מאוד מפוקפק, ואני מציע קודם כל גם לדעת מה המתודה שהסקר הזה, האם זה סקר אינטרנטי או סקר לא אינטרנטי וכו', תבדקו את השאלות, ואני...